חשבתם שראיתם הכל ב-NBA, אבל כלב שמטביע יותר טוב מלברון ג'יימס, לא ראיתם. תצפו. אז כן, זה כלב, כן, זה המדים של גולדן סטייט, וכן, זה מופע מחצית שיוצא משליטה עם דנק מטורף של ברון, הדנקר המטורף הזה, כלב מדהים, ועכשיו תראו מה ברון הולך לעשות, הוא יוצא לדנק 360, משהו שאף כלב בעולם לא יכול לעשות, וגם לא מעט שחקני NBA מתקשים, והוא דופק את הדנק הזה על הראש, דנק מדהים, איזה יופי, ברון, הכלב, הדנקר הגדול בעולם. מה אתם אומרים? תרשמו לי בתגובות, תעשו עוקב, אתכם אני אוהב, ביי, וואו, איזה דנק.